יורוטריפ, אנחנו שוב איתכם. שלום לכם, ברוכים הבאים אל פרק מספר 3 שיעסוק בבית 6. אנחנו כאן זמינים בכל האפליקציות כדי שתוכלו לראות אותנו, לצפות, להאזין. שלום דור, ראית? למדתי? בסדר גמור. גם להאזין, לא רק לצפות. אכן, אפשר לשמוע, כל החושים אנחנו מפעילים, מי שרוצה. אז מוזמנים. נכון, יש פה ריח נפלא, גם הציצים וזה, אתה מדבר על כל החושים, וגם, איפה הספר שלך? שלי שם מאחוריי אמור להיות. מאחוריך, הנה. ככה, רגע, הנה, עכשיו, קיה... גם החולצה. גם החולצה, זהו, קיה לבית 6, שבו בעצם נמצא השם הגדול של הטורניר עדיין, קריסטיאנו רונלדו. לבש דור לכבוד התוכנית, את החולצה של ארגנטינה, קודם כל לא שמתי לב, זה היה במקרה, סתם זרקתי על עצמי משהו. רגע, אני חייב שנייה, דקה, אנחנו פה, אני שולט במזגן, כן, אפשר להמשיך. לא, סתם זרקתי על עצמי משהו, לא שמתי לב, זה באמת זה לא תכננתי. לא תכננת. בשום צורה. לא תכננת, זה לא משהו לעומתי, זה לא... ממש לא, חולצה שאני מאוד אוהב, חדשה, אז החלטתי לחנוך אותה, לעשות כבוד אפילו. כי זו אלופת העולם, ואני צופה שמהבית הזה תצא אלופת אירופה. וואו, איזו הצהרה. זאת אומרת, כן? עוד חוזר הניגון? כן, למה לא? הסיפורים בסוף זה סיפורים. מסי עשה את הסיפור שלו, עכשיו רונלדו, לא רק שיזכה, הוא גם ישחק בגמר, להבדיל מפעם שעברה עד הסוף. אתה יודע שבמונדיאל, הרי יש את האימורים וכו'. אז אני אמרתי שפורטוגל זוכה. במונדיאל, בקטר. זאת אומרת, באימורים, עכשיו לא תאמין, מול מי שמתי אותה בגמר? מול ארגנטינה. מול דנמרק. אוקיי. כי אמרתי, דנמרק הייתה חזקה אחרי היורו וכו'. טוב, לא נרחיב בעניין הזה, זה לא הצד החזק שלי, אז אנחנו מדברים על פורטוגל, על הבית שכולל גם את טורקיה, גיאורגיה וצ'כיה. בית שהוא מעניין, הוא מעניין גם תרבותית, זאת אומרת, הוא כולל המון סיפורים והמון אמוציות. כן, ויש פה את הנבחרת שעושה בחורה, שזה גם תמיד מעניין. בדיוק, למרות שאני חושב שהבית היה מושלם, אם יוון הייתה שם. כי ליוון... אתה רוצה עוד פעם יוון פורטוגל? יוון פורטוגל, עוד פעם יוון צ'כיה, ויוון טורקיה. אתה יודע, אבל זה לא קרה. נכון. ולגיאורגים גם יש את הסיפורים שלהם. קודם כל, נפגשנו בגיאורגיה, אבל אנחנו נחזור לזה בהמשך ונתחיל עם פורטוגל. ועם רונלדו. וכולם אומרים... אתה יודע, זה מה שאופף את כל הנבחרת בשנתיים, 3 האחרונות. האם לרונלדו יש מקום בהרכב של נבחרת פורטוגל? כמה השליטה שלו חזקה? כל העניין הזה של רונלדו והנבחרת והצל הגדול. טוב, בהנחה שלא מתווכחים עם תוצאות, אז יש לו מקום. כי נבחרת פורטוגל בקמפיין המוקדמות עשתה מושלם, 10 מ-10, כבשה הכי הרבה, 36, ספגה הכי מעט 2 שערים, ורונלדו היה מלך השערים של הסיפור הזה, עם 10 שערים. אז בטח בשלב המוקדמות, שזה היה סלובקיה, לוקסמבורג, איסלנד, בוסניה וליכטנשטיין, מול הנבחרות האלה, במוקדמות, הוא יכול לשחק והוכיח את זה. עכשיו, אני חושב שהסיפור הגדול, זה מערכת היחסים שלו עם רוברטו מרטינס. היה את פרננדו סנטוס, ראינו מקרוב מה שקרה במונדיאל האחרון, המשחק מול שוויץ, אחר כך שהגיע גם ההדחה מול מרוקו, הבכי, התחושה שקרה שם שהגענו לאיזה סוף, ורוברטו מרטינס מגיע, ומהרגע הראשון אומר לא, זה ממשיך. ואני הולך פה עם רונלדו מההתחלה, ומה שהוא אמר, הוא סיפר רוברטו מרטינס, שהוא עושה שיחות עם כל השחקנים. הוא אמר, אני רוצה לדבר עם כל מי שהיה במונדיאל, 1 על 1, בין אם זה השחקני סגל השוליים, ובין אם זה רונלדו. ונפגש איתו ממש אחרי המונדיאל, ואמר שהוא נפעם מהתשוקה שיש לו, והרעב שיש לו, והדחף וכל הדברים האלה, אז הוא הלך איתו, ועד היום, זאת אומרת, כבר עברה מאז המונדיאל קצת יותר משנה, אפילו יותר, נכון? שנה וחצי. הוא אומר, זה המקצוען הכי גדול שראיתי, השחקן הכי טוב שאימנתי, ואני הולך איתו, ואף פעם לא העמיד בספק את זה שרונלדו צריך להיות חלק מהנבחרת וחלק מהרכב. עכשיו, כל השאר כן שמים בספק, פרשנים, לא, אז זהו, השאלה תמיד עניין, וזה דבר שכן יצא החוצה איכשהו במונדיאל, מה חושבים השחקנים? זאת אומרת, מה חושב ברונו פרננדש, מה חושב ברנרדו סילבה, מה חושב, קנסלו יש לו בעיות משלו, אבל אלה השחקנים הבכירים, פפה ורונלדו מחוברים, אבל הכוכבים האחרים הגדולים, שגם בלי רונלדו, נראים כמו נבחרת עוצמתית מאוד, נכון. מה הם חושבים? זו השאלה. אני חושב
שכן מאוד מעריכים אותו ומאוד אוהבים אותו, זה קצת מזכיר, אתה יודע, אי אפשר להפריד, כן, את מסי בארגנטינה. אני חושב שהם יודעים את העוצמות שיש לו מכל הבחינות. עכשיו, זה לא שהוא מגיע מנותק לגמרי, שחקן שכבר לא עושה כלום, וסתם בגלל השם שלו, אמנם בסעודיה, ואני לא יודע להעמיד את סעודיה ביחס נגיד, אם הוא משחק בבנפיקה או משהו כזה. אבל הוא כובש המון גולים. זאת אומרת, מבחינת לכבוש גולים הוא כובש. אמנם בסעודיה. אמנם בסעודיה, נכון. אני כן... ובנבחרת. כל פעם שהוא היה מגיע לנבחרת בפגרות, הוא היה משחק טוב. והוא בעמדת החלוץ המרכזי. נגיד, והאופציה של להחליף אותו זה גונסלו רמוש, שראינו אותו במונדיאל עם המשחק הגדול שלו. הוא לא מגיע אחרי עונה גדולה, שאתה אומר, אוקיי, די, אתה לא יכול לוותר עליו. אפשר לשחק עם שניהם, שאלה איך רונלדו יקבל ספסל, אם וכאשר, ונגיד ומתחיל משחק ראשון, והוא לא טוב, מה עושים? זה העניין. תראה, אתה אומר ובצדק, גונסלו רמוש לא בעונה טובה, אתה כן יכול לשחק עם ז'וטה, אתה כן יכול לשחק עם ז'ואאו פליקס, כי יש לך ברנרדו סילבה, ברונו, בטוחים, ויש לך רפאל לאו, שהוא לא שחקן הרכב, הוא תמיד עולה מהספסל, בטח כשרונלדו נמצא, ויש לך ז'וטה ופליקס, ואתה אומר, יכול להיות, אם יש לך 4 שחקנים קדמיים, אתה כן יכול לשחק עם אחד מהם, גם בלי גונסלו רמוש, ז'וטה, אם הוא בכושר, ואם הוא בריא, הוא אחלה אופציה לקטע הזה, הוא שחקן שונה מגונסלו רמוש. אבל אתה לא נותן לי אופציה בכלל. אני לא, פרננדו... אתה ורוברטו מרטינס. רוברטו מרטינס לא נותן, כרגע. אני אומר, השאלה הגדולה היא, וזו השאלה שאף אחד לא יודע את התשובה, כמו שאף אחד לא יודע את התשובה מה ברונו וברנרדו חושבים על רונלדו בהרכב, זה אם רונלדו בעצם מביא את רוברטו מרטינס. זאת אומרת, אם הוא, עם הכוח שלו בפורטוגל ובהתאחדות, אמר, זה יהיה המאמן הבא, כי אתה לא באמת יודע מה הכוח של רונלדו בפורטוגל, אני לא משווה את זה אלינו, אבל אין באמת עוצמות כאלה, זאת אומרת, זה רק, יש 2 כאלה, מסי ורונלדו ששולטים במדינה. ברור. ולכן אני אומר, סביר, שהוא עדיין מספיק חזק כדי למנות את המאמן הבא. ברור, קודם כל, אפשר לראות את המערכת יחסים שלהם גם במשחקים, הרבה גולים שכבש רונלדו הלך לחגוג עם רוברטו מרטינס, גם סרטונים שיוצאים מאימונים, שמשהו טוב עובד שם, משהו קורה ביניהם, אז ברור שרונלדו יש לו את הכוח שלו כדי לקבל החלטות וכאלה, אבל שוב, אין שום הוכחה שההחלטות האלה פוגעות בנבחרת, להפך, זו כנראה הנבחרת הכי מרשימה במוקדמות, הכי טובה שהייתה לפורטוגל בתקופה האחרונה. תראה, צריך להסתכל על הבית שלהם. ברור. סלובקיה סיימה שנייה. נכון, אחת הבעיות הגדולות של פורטוגל בשנים הגדולות האלה, זה המשחקים האמיתיים, הגדולים, שם לא תמיד הלך לה. נכון. אתה יודע מה, אולי נחזור למונדיאל, ולמשחק הזה של ה-6-1, שבו הם פעם ראשונה משחקים בלי רונלדו, ונראים מדהים מול שוויץ. נכון. ואז מגיע המשחק מול מרוקו, והם לא נראים טוב. והם מפסידים. ורונלדו שוב נכנס כמחליף. אז רונלדו יכול להגיד, הנה תראו, שוויץ הייתה הבלחה לרגע. מול מרוקו לא הצליחו בלעדיי. אני חושב שהבעיה באמת עכשיו היא ממש לא רונלדו. נגיד, הוא את שלו תורם, אז זה הרבה על השחקני משנה האלה. שאתה הזכרת, ז'ואאו פליקס ורפאל לאו, שיכולים משחק אחד להיות הכי טובים בעולם, משחק אחר כך להיעלם לגמרי, אז היא נבחרת מאוד לא צפויה בקטע הזה של מה תקבל מהחבר'ה האלה. ברונו כן, בסדר בתקופה האחרונה, גם במוקדמות. גם ברנרדו, ברור, ברנרדו אתה לא נוגע, אבל האלה, השחקני האגפים נקרא לזה, כנפיים, הרבה פעמים הם לא מצליחים להביא יציבות לנבחרת, וזה קצת בעיה. אז שוב, אם אתה שופט על פי מה שהיה מאז שהוא הגיע, קורה משהו טוב. לא היה באמת, אבל משחק בוחן, אמיתי. אני לא חושב שגם בשלב הבתים הזה, יש איזו נבחרת שתבחן את פורטוגל לקצה. צ'כיה אולי. צ'כיה, כן, אולי ביותר בקטע טקטי, אבל זה לא צרפת, זה לא גרמניה, זה לא ספרד, זה לא איטליה, זה לא הולנד אפילו. אז אלה המבחנים שלה, המשחקים האלה, ושם צריך לראות מה יהיה. בוא נדבר על לאו. רפאל לאו, שהוא שחקן של להטוטים, אתה יודע, דיברנו על דוקו. אז כאילו דוקו זה כבר השלב המתקדם של רפאל לאו, כי הוא עושה את הפעולה ליד השאר. בצורה יותר מתוחכמת ויותר מהיר, ורפאל לאו כאילו יש לו את כל הריקוד הזה, וזה כאילו לא ממריא לשלב הבא.
כן, התחושה של רבים, ואני שומע הרבה, כל השידורים עם מוטי, אני גם מדבר איתו הרבה מוטי וניר, שמרגיש לו שרפאל לאו מיצה את עצמו במילאן, זאת אומרת, הוא סבבה, זה עשה מה שעשה, הוא רוצה לעבור לשלב הבא, ולכן הוא קצת פחות מוטיבציה, פחות כוח רצון, כל הדברים האלה, ומרגיש שצריך משהו שידליק אותו. אולי קבוצה גדולה, אולי טורניר גדול, הרי הכישרון שיש לו זה משהו יוצא דופן. אתה יודע את מי הוא מזכיר לי? למרות שזה לא אותו סוג של שחקן, אבל היה בברזיל ב-98, נבחרת הגדולה שהיה לה הכל, דנילסון. שהוא היה נחשב אז לשחקן הכי מוכשר שם, להטוטן ברמה מטורפת. אבל שוב, בראש, זה לא היה, זאת אומרת, הם גם לא פתחו איתו, תמיד לאונרדו היה לפניו, ושחקנים כאילו יותר אפורים, ובאמת דנילסון לא מיצה את הפוטנציאל, ורפאל לאו נראה כמו השחקן, השילוב הזה של פיזיות, ושל טכניקה הכי טוב שיש היום לפורטוגל, אבל זה לא שם. נכון, מרגיש לפעמים הוא לא רוצה, הוא יכול, אבל לא בא לו כאילו, וזה הדברים האלה שפורטוגל בסוף נופלת בהם, אני לא חושב שהיא תיפול בגלל משהו אחר. אז אם הוא תופס טורניר טוב ויציב, וז'ואאו פליקס, וז'וטה לא יודע אם הוא יהיה קשיר או לא, כל החבר'ה האלה, אז זו נבחרת עם פוטנציאל התקפי, אמצע, הגנה, הכל יש לה. מה שלא היה לה, ב-2016, הרי ב-2016 היא מגיעה נבחרת, כשכוכב המשנה הוא נני, אחלה נני, קוארזמה. וקוארזמה, בדיוק, ז'ואאו מוטיניו, שחקנים טובים. היום לפורטוגל יש נבחרת של הרבה מאוד אייליסטים שלא היו לה, זאת אומרת, נבחרת הרבה יותר טובה. ועושה רושם שזה לא מספיק, צריך אופי, ואולי צריך את החיבור הנכון, וכנראה גם מזל, כי היה לה גם טורניר לא מזהיר, היא הגיעה בלי ניצחון עד חצי גמר. נכון, נכון. אז גם את זה צריך לזכור איך היא הגיעה ואיך היא גנבה גול בגמר. אבל עדיין, נבחרת הרבה יותר טובה, נחשבת בין השלוש. אני חושב שכן, אחרי צרפת ואנגליה, שכולם שמים אותם 1-2, בכיפי 3 עם גרמניה אולי, כי כן, גם המוקדמות, גם הסגל, גם הזה. ותמיד בטורנירים האלה פורטוגל מביאה איזה מישהו חדש, צעיר או לא צעיר, או לא יודע מה. אז מי זה? מי זה הפעם? אני רוצה לאמר, אתה יודע, על ז'ואאו נבס של בנפיקה, גם שילוב של כל השמות של הפורטוגלים אי פעם, ז'ואאו ונבס, קשר אמצע כזה קטן, כל העולם רודף אחריו. אם הוא ישחק ויראה מה הוא יודע, הוא יכול להיות איזשהו, אתה יודע, שחקן כזה שיפרוץ בטורניר הזה, יעלה את המחיר שלו, יכול להוסיף הרבה. רנטו סנצ'ס עשה כזה טורניר ב-2016. נכון. לא אמרי, אבל הוא היה טוב באותו רגע. נכון, כבש ברבע הגמר. אז הנה, שחקן צעיר, אחלה, אני הולך איתו, גם בשער דיוגו קוסטה, אחלה שוער. פורטוגל, שוב, קשה למצוא נקודות תורפה. באמת, קשה למצוא נקודות תורפה. בוא נדבר רגע על, שוב, יש להם שני מגינים אדירים. זאת אומרת, בצד ימין יש להם תחרות בין קנסלו לדיוגו דלות, בצד שמאל יש להם גררו נונו. הבלמים, פפה. עכשיו, אנחנו אומרים תמיד על פפה, באמת, אתה תמיד נפעם. שאלה אם הוא מתאים עדיין לרמות הגבוהות. זה 41 כבר. בדיוק. זה 41. והוא בהרכב. יש את רובן דיאס לידו, נכון. יש את אנטוניו סילבה. שזה הבלם, לדעתי, אחד מהשניים הטובים בעולם היום. יש את אנטוניו סילבה, שהוא גם צעיר וכישרון אדיר, גונסלו אינסיו, יש אופציות למקרה ופפה לא יודע מה, אבל אין אף עמדה שאם השחקן בה לא טוב, או לכולם יש תחליף גם טוב. קשר אחורי? ז'ואאו פליניה, כמו גדול. ברמה של... אני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו, יש גם את... דנילו? דנילו בלם יותר. נכון, אבל עדיין יש הכל. אז אני חושב שזו נבחרת ממש טובה. אז לפי מה שאתה אומר, זו הנבחרת הכי מאוזנת גם. כי אנגליה מבחינתי לא מאוזנת מספיק, בגלל שאין לה הגנה. הצרפתים, אולי כמו הצרפתים. כן, אני חושב שיש להם הכל, אבל יש את הסימן שאלה הזה על רונלדו אדיר, אבל הוא מבוגר, והוא משחק בליגה פחות קצבית ותחרותית ואיכותית, אז הגולים שלו שם, אתה לא יודע איך אתה ממיר אותם למציאות. המציאות זה יורו. בדיוק. אני לא יודע, אבל אנחנו נצחק עוד ולראות. ברור שהוא פחות זריז, פחות מהיר, פחות כל הדברים האלה, אבל זה עדיין ווינר אחד הגדולים שיש. בוא ניקח אותך בחזרה אל הפרפר. זאת אומרת, החיבור בין פרפר לכדורגל, לאותה דקה תשיעית, נדמה לי. זאת אומרת, גמר יורו 2016,
השחקן שאז נחשב לשחקן הכי גדול של הטורניר, היום לא, אבל הוא עדיין השם הכי גדול, אבל אין מה לעשות, הם בפה גדול היום מכולם. ועדיין, נפצע בגמר, דמות טרגית כביכול, ואז הוא הופך להיות מאמן על הקווים. אתה יודע, דיברת על פרננדו סנטוש, אז היחסים היו טובים. אתה יודע, חף אותו כל זה היה תחילת הדרך, כן? זה היה תחילת הדרך שלהם. של פרננדו. נכון, שלהם ביחד, כאילו. כן. והקטע הזה שבגמר פתאום רונלדו הופך להיות למאמן, זה סטייל לברון ג'יימס, שאומר לדיוויד בלאט, זוז הצידה. כן, זה קודם כל, סצנה בלתי נשכחת מה שקרה שם באותו משחק, השקט שהיה באצטדיון, זה היה מדהים, אבל כן, הם התגברו על זה אז בהרבה מזל, זה נבחרת לא מאוד איכותית, והעדר שהגיע שם בסוף. אני לא חושב שנגיד אם רונלדו עכשיו נפצע בצורה כזאת, זה יהיה כל כך דרמטי, שוב, כי יש כל כך הרבה תחליפים. אני חושב שכולם יגידו, יש עכשיו, כאילו החבר'ה מסביב, זה תמיד השאלה, זה לא מסי, כי מסי היה מוקף בשחקנים, לא באיכות של נבחרת פורטוגל. גם הם היו מאוד תלויים בו. הם היו מאוד תלויים בו. אני חושב שנבחרת פורטוגל לא תלויה ברונלדו, היא תלויה בברנרדו סילבה הרבה יותר, למשל. נכון. כאילו, אני חושב שאנחנו מקדישים המון לרונלדו, ויש שחקן שפשוט הוא כינור שני בסיטי, אבל הוא שחקן שיכול לעטוף סביבו קבוצה שלמה. ברנרדו. ברור, ברור. זה ברנרדו וברונו באמצע, הרבה מאוד יהיה תלוי בהם. אז כן, אני חושב שהסיפור הוא רונלדו כי זה רונלדו. אבל זה להבדיל מארגנטינה, נגיד, יש פה הרבה יותר נבחרת כל כך טובה, עם הרבה שחקנים טובים. שוב, אני חושב שהאופטימי שלהם, אם אנחנו צריכים לעשות, זכייה. כן, אני עוד לפני האופטימי, רגע, מחזיר אותך לרונלדו, ולעניין הסוף. האם זה הטורניר האחרון? כי לא, בפיפה רואים אותו גם על הפוסטר של 2026. גם את מסין, הכל מתוכנן. אני לא יכול לדמיין את זה אפילו, אז אני לא יכול להגיד את זה. אתה לא יכול לדמיין מה יקרה עוד שנתיים? לא, עולם בלי השניים האלה. עולם בלי השניים האלה, אני אומר, גם הם לא יכולים לדמיין. אף אחד לא יכול. לא, אני אומר, רונלדו לא יכול לדמיין נבחרת. תחשוב, זימון ורשימה, זה קשה, זה יבוא רק מהם. ושוב, אתה מסתכל על המספרים של רונלדו ב-2024, נגיד, אנחנו עכשיו אמצע מאי. כן. יש לו 17 גולים בשנה הזאת, הוא שבר שם את כל השיאים, הוא הכובש, אתה יודע, במספרים של ארי קיין, אמנם במקום אחר, ששוב, אני לא יודע להמיר את זה לכמה זה, נגיד 3 שערים בסעודיה שווים אחד. אתה לא יכול באמת לדמיין מה יקרה כשעכשיו שני בלמים רצים לידו, כי בערב הסעודית הוא עוקף אותם. ברור, אז זה מאוד מעניין גם עבור שחקן כזה, פתאום להעלות את הרמה בלא יודע כמה דרגים. זה קשה לעשות את זה. אז צריך לחכות ולראות, אבל כרגע אין שום סיבה שרוברטו מרטינס יגיד, לא, רונלדו לא. כרגע רונלדו כן. עכשיו צריך להתחיל הטורניר ונגלה. טוב, אז אופטימי זו זכייה. לגמרי. מה זה פסימי? עוד פעם שמינית? כן, זה שמינית, רבע, ליפול מול אחת הגדולות, במשחק כזה שאתה לא מצליח לייצר. כאילו אתה לא רואה אותם נופלים. הרי מול מרוקו הם לא ייצרו כלום, בגלל שמרוקו עמדה כל כך קשה וטוב, והיא לא מצאה את הדרך לפרוץ את זה. מה ההצלבה של... בוא ניגע רגע בהצלבה של פורטוגל, ואת מי הם יכולים לקבל בשלב הבא. זה... בשמינית הגמר, מקום שלישי... היא מנצחת, נגיד, והיא מנצחת בית F, נכון? מקום שלישי מ-ABC. ABC, זאת אומרת, התסריט האופטימי מבחינתה זה לקבל את A, לא את B ו-C. זאת אומרת, לא לקבל את ספרד, איטליה, קרואטיה, ולא לקבל מישהו, אולי מהבית האנגלי, אולי לקבל איזה סרביה או סלובניה, אבל כמו שאתה אומר על מרוקו, יכולה ליפול הנבחרת. מעצבנת. איזה שוויץ, לא, למרות שאת שוויץ הם ניצחו בגדול, אבל נבחרת מעצבנת, שתדיח אותה בדיוק על העניין הזה. אז זהו. וזה הפסימי. זה הפסימי, הריאלי לדעתי זה חצי גמר. חצי גמר. היא אחת בין ארבע הגדולות. היא אחת מהשלוש גם, נכון. וכמו שדיברנו על דור זהב של בלגיה, זה תקף גם כאן. ברנרדו סילבה, ברונו פרננדש, בסיאם. גם רובן דיאס, בלם אחד הטובים בעולם. רובן דיאס, זה הזמן. זה הזמן. עוד שנתיים זה אולי כבר יהיה טיפה מאוחר.
או שמסתכלים על זה, מחכים רק שזה יהיה אולי בלי רונלדו. כן, יש להם הרבה טרגדיות, חצאי גמר, הפסדים בפנדלים, כל מיני כאלה. תוציא את הזכייה כמובן. היא תמיד הייתה שם באזור, לא תמיד, אבל הייתה הרבה פעמים באזור. למרות שכבר שני טורנירים זה מסתיים מוקדם מדי. גם מרוקו ובעיקר ההפסד לבלגיה נכון. לפני 3 שנים. אז אנחנו עוברים עכשיו אל נבחרת מרתקת, נבחרת טורקיה, שאני מנסה לנתק את עצמי מהתחושה הלא טובה שיש לנו עכשיו עם המנהיג הטורקי, ולהסתכל על זה בזווית של רומנטיקה, כי טורקיה היא נבחרת עם המון תשוקה, תמיד מביאה את האש מסביב, את האמוציות, ואתה יודע, ב-2002 היו לה גם כוכבי על, ולאורך השנים זה קצת קעה, עדיין היה ארדה טורן מדי פעם, היום נשאר צ'לנוגלו, גולר, אבל איך טורקיה באה ליורו הזה? באה טוב ולא טוב, קצת מסובך. היא עלתה מהמקום הראשון בבית שלה. טורקיה וויילס וארמניה ולטביה הפסידה רק לקרואטיה בבית, נכון? זה ההפסד היחיד שניצחה את קרואטיה בחוץ. עשתה אחלה קמפיין, אבל הגיעו משחקי הכנה שהיו מאוד הפכפכים. היה לה ניצחון על גרמניה, 3-2, ואז הפסידה 6-1 לאוסטריה. זה היה המשחק האחרון. ואחרי המשחק הזה היו הרבה ביקורות על וינצ'נזו מונטלה, שנגיע גם אליו עוד מעט, איך הוא הגיע, החליף את שטפן קונץ. ברמה של כאילו, זה בושה, אולי כדאי להחליף אותך עכשיו. הוא אמר, לא, אין מצב, אני ממשיך פה, הכל בסדר. אז יש הרבה סיבות לאופטימיות, אבל יש גם קצת ספקות בגלל המשחק האחרון הזה, אבל זה סגל עם הרבה צעירים, הרבה שחקנים חדשים, דם חדש בנבחרת הזו, ושוב, החבר'ה הצעירים האלה שמונטלה רצה לבנות עליהם, זה לא היה פשוט עד עכשיו, אבל פתאום ארדה גולר, משחקים אחרונים משחק ומבקיע בריאל מדריד, אז הוא מקבל אותו, ובכלל, אתה מסתכל על השחקנים, יש עם מה לעבוד. צ'לנוגלו קרמן, למרות שהוא משחק בבונדסליגה שנייה, אבל הוא שחקן עם ניסיון. קאבק, לא מחזיק ממנו כבלם כל כך, אבל הוא עדיין משחק בבונדסליגה. טופן השמנמן עם ניסיון. שוב, זה הכל נחמד. אין אייליסטים. אתה מדבר על גולר, זה בהמשך, זה עדיין לא שם. נכון, זה עוד לא. צ'לנוגלו היחיד, אולי שהוא סופרסטאר, נכון, אני חושב שהוא, כן. אבל יש את אקטורקוגלו, מגלת עשרה, שגם הגיע אחרי עונה טובה. יש כמה חבר'ה צעירים, קילישצ'וי, בשקטש, הוא בן 18 אומנם. שחקן אדיר. כן, יש, ויש אתה יודע, את מונטלה שקיבל את הנבחרת הזו, אחרי שקונץ הלך גם, הוא קיבל ביקורות על הפסד באיזה משחק הכנה ליפן, לא אהב את הביקורות האלה, זה לא קל להיות מאמן בטורקיה כנראה, אז הוא כן עומד שם ונושך שפתיים לפעמים עם הביקורות, אבל אני חושב שזו, גם אחרי הטורניר הקודם, היא חייבת את זה לעצמה, הרי היא הגיעה גם, אם אני לא טועה, הרבה אנשים אמרו על טורקיה ביורו הקודם, כסוס השחור, כמי שיכולה להפתיע. נכון. משחק ראשון קיבלה את איטליה, 3-0, והתפרקה. זה היה משחק פתיחה. נכון, זה היה משחק פתיחה, היא לא הייתה באזור בכלל, הרבה טעויות שעשתה שם, ובסוף אני חושב עם 0 נקודות וגול זכות אחד של פרנקה וצ'י, זהו, זה מה שהשאירה. היה לה בית לא קל. זאת אומרת, ווילס ושוויץ ואיטליה נבחרות טובות יותר מטורקיה. נכון, גם הבית הזה לא קל. הבית הזה לא, זאת אומרת, צ'כיה נבחרת לא קלה, מול הגיאורגים הם אמורים להיות פייבוריטים. כן. אבל אני לא חושב שזה יושב להם בראש. אולי יושב להם בראש, אמור לשבת להם יותר, סנלי טונצ'אי מ-2008. כן, אז אני חושב שגם פה הכל תלוי במשחק הראשון של טורקיה. זו טורקיה מול גיאורגיה, אתה יודע, זה המשחק שאמור, אתה יודע, לשים את הטורקים פתאום עם 3 נקודות. ואז, אתה יודע, 3 נקודות, אתה יכול כבר לחשוב על עוד אחת ואתה עולה בטוח, ואז הכל אפשרי, אבל שוב, זו נבחרת שעברה כל כך הרבה כישלונות בשנים האחרונות, הזכרת, שפתאום זה התחבר לטורניר שני רצוף, שחקנים טובים, יש גם את קוקצ'ו, יש חבר'ה, יש שחקנים, יש מאמן גם שמאמין בהם, אני חושב שהפעם אפשר באמת לאמר עליה, ואולי גם להצליח. כסוס שחור? סוג של. סוג של. כן. אז האופטימי מה זה? האופטימי זה רבע גמר במקס. מה אתה אומר? זה אופטימי, מה אתה אומר אופטימי? רבע גמר, וואו. הם, נגיד הם מסיימים במקום השני. מה ההצטלבות שלהם? מה ההצטלבות?
בוא שמינית נראה. גמר, מקום שני בבית ו'. מקום שני, בית F. נכון? זה בית F? נגד מנצח בית ד'. זה בעיה. וואו, זה בעיה. לדעתי רבע גמר לא יהיה פה. אוקיי, שכח מפה. בוא נגיד שזה בעיה. אז אולי לסיים שלישי ולקוות לטוב. כן, אתה יודע, יש אנשים שיגידו אופטימי שפשוט יפסידו הכל ויעופו ויחטפו ויסבלו כי מגיע להם. כן. כטורקים. נכון. אבל אנחנו... אבל לא, אנחנו לא נראה. אנחנו נעסוק בכדורגל, כן. אנחנו בעד ה-fair play. אבל אני חושב שהתסריט האופטימי באמת הוא שמינית גמר. כן. בגלל אז אתה יודע מה? אז הוא גם הריאלי לדעתי. הוא גם הריאלי? כן. אם אי אפשר לעלות ממקום שלישי, כשגיאורגיה בבית הזה, בהופעת מצד תחורה... שני, אתה יודע, צ'כיה יכולה לסיים שנייה, טורקיה תסיים שלישית, ואז תקבל איזה... בסדר, אבל לעלות... פוקס. אתה אומר עוד להגזים, כאילו, לעלות עוד. אני אומר שמינית זה ריאלי, אופטימי זה רבע, פסימי זה לעוף של הפתים, כמו פעם שעברה. נכון. זאת אומרת, פסימי זה לא לנצח את גיאורגיה, ואולי אפילו לסיים או אחרונה או שלישית עם נקודה 2. נכון. זו טורקיה, הזכרתי את הקמפיין ההוא, את מה שקרה ב-2008, באמת משהו אדיר, אני מחזיר אותך רגע, אני אפתח את זה, את מה שקרה אז. מה שמגיע לחצי גמר ביורו 2008. הגיע לחצי הגמר, רגע, למה אני לא מצליח לפתוח את זה עכשיו? כן, היא ניצחה שם את קרואטיה בפנדלים. זהו, אז ניצחה את קרואטיה בפנדלים. אז ה-3-2. אז זהו, המהפך הגדול של טורקיה היה עם ה-3-2 על צ'כיה. ניהטקה וצ'י פעמיים בדקות האחרונות. כן, וטורן, וארדה טורן, ואז הניצחון על קרואטיה. אז טורקיה אז באמת הייתה בשיאה, זאת אומרת, 6 שנים קודם, עם סגל אחר לגמרי. היא הגיעה לחצי גמר מונדיאל. אז יש לה הבלחות, ואני אומר, לטורקים יש שזה גם, דיברנו על אוקראינה, מגיעים עם איזה מטען של לאומנות, העם הטורקי וכו', אבל זה לא יספיק לי יותר משמינית גמר, זה גם יהיה הישג. כן, ומה שמדהים, אז ב-2008 זה היה, הם פגשו את פורטוגל עם פפה ורונלדו. גם הפעם כנראה. כן, נכון. טוב, בואו נחזור אל הבית ואל גיאורגיה. שזה בעצם הנבחרת שלנו. כי בכל זאת בילינו שם בקיץ שעבר אתם הייתם יותר, אני באתי למשחק אחד. למשחק, אבל לא הוקסמת מהמדינה, מהנופים. הייתי רק בבטומי. אז לא הוקסמתי. לא, אז לא היית בנסיעת 6 שעות. נו, איך גיאורגיה? קודם כל מדינה יפה. יש שם אלמנטים של עולם שלישי. אנחנו היינו במקום שנקרא קוטאיסי, במשך 10 ימים נדמה לי. מקום שבו שיחקה נבחרת ישראל הצעירה. מקום שבו מרכז החיים הוא כיכר עם מקדונלדס ודנקן דונלדס. שם בעצם ישבנו כמו הפרלמנט של זקני, אני לא רוצה להעליב ואפיר בישראל, אז זקני דיסלדורף. קדימה. וישבנו שם. סך הכל, עיר שעובר בנהר, המלון שלנו היה ממש על הנהר, ואפשר לומר שכל החבר'ה שהיו שם מאוד התחברו, ועדיין מדברים בהרגע על הקיץ שעבר. יפה. זהו, ופגשנו את נבחרת גיאורגיה הצעירה, ניצחנו אותם. פנדלים. בפנדלים, זה היה בבירה בטיביליסי, וניצחנו את ממרדשווילי. נכון. שהוא בעצם אחד הכוחות העולים, אומרים קוורצחליה, אז אני חושב שמספר 2 היום, בנבחרת גיאורגיה זה השוער שלה. בלי ספק בכלל, השוער של ולנסיה, שגם היה אחראי באחד המרכזיים על העלייה, הרי צריך לזכור שגיאורגיה מוקדמות על הפנים, הקמפיין בבתים, זאת אומרת, היא הייתה שם אחרי ספרד, סקוטלנד ונורווגיה, הקדימה רק את קפריסין, שקפריסין עם 0 נקודות. הניצחונות היחידים שלה היו מול קפריסין בקמפיין הזה, אבל אז זה פלייאוף, שזה מה שנבחרות היו צריכות לנצל, אלה שקיבלו את ההזדמנות, מי ששומע. כן. אז ניצחונות על לוקסמבורג, ועל יוון בפנדלים, ושם ממרדשווילי היה מצוין. אגב, כבר הצחלי יצא לפני הפנדלים.
וקברצחליה גם לא שיחק במשחק הראשון. אז אפשר בלעדיו. היא למדה להסתדר בלעדיו מול לוקסמבורג ויוון, בואו נראה איך זה יהיה אם וכאשר, אבל זו נבחרת בהופעה ראשונה בטורניר גדול, נבחרת שגם הבינה שצריך לקדם את הבסיס, נבחרות צעירות, היא שני טורנירים של צעירות, גם את זה שאתם הייתם, ואני קצת בסוף, וגם עד גיל 19, ב-2017, אז כן, מנסים לבנות שם משהו, וזאת אני חושב אחת הסיבות שהיא צריכה להביא אליה מאמן כמו ווילי סניול, שהגיע ב-2021, אחרי שלא עבד בשום דבר 4 שנים. הוא היה בביירן. זה חייבים, אתה יודע, חייבים להבין איך המאמנים האלה מגיעים, זאת אומרת, הקשרים, העסקנות, מביאה אותם תמיד למקומות האלה. אז זהו, זה מאוד מעניין, ואני אנסה עוד מעט לחבר את הסיבות שהביאו את ווילי סניול מכולם לשם. אז הוא היה עוזר של אנצ'לוטי, התפקיד האחרון שלו ב-2017, אוקיי? שנתיים אחורה... בפריז, באברטון, איפה היה אנצ'לוטי? בביירן, אוקיי. לפני זה הוא היה בבורדו, מאמן. זאת אומרת, הוא 6 שנים לא היה מאמן, 4 שנים לא עבד בכלל. עכשיו, איך גיאורגיה הגיע אליו? הנשיא התאחדות שלה זה לבן קוטיאשווילי, ששחק בליגה הגרמנית, הרבה שנים, וזכר את ווילי סניול משם, שכנראה, אתה יודע, דיברו פה ושם, כן, פנה אליו, הוא הבין שהוא פנוי, הציג לו את התוכניות שיש לגיאורגיה עם כל החבר'ה הצעירים, והשאיפות שלה להתקדם וזה. עכשיו, ווילי סניול אומר שהיו לו כל מיני הצעות באותה תקופה, אבל קסם לו משהו בגיאורגיה, בתוכניות, באפשרויות וזה, אולי גם עובדה שזה מאמן נבחרת, זה קצת יותר פשוט מלאמן קבוצה פתאום, יש לך יותר זמן, אז הוא לקח את זה, וההתחלה הייתה מאוד קשה, בהתחלה, ניצחון 1 ב9 משחקים, הרבה ביקורות, אחר כך זה התקדם, ואספתי פה את המספרים, כן. אז ב-25 משחקים הפסידה רק איזה 4, עלתה כמובן לטורניר, עושה היסטוריה, הצליחה להשיג את התוצאות במשחקים האלה, זה גם עם חבר'ה צעירים, זה גם שילוב של ותיקים. זהו, זה גם, אתה יודע, אני עברתי על ההרכב שלהם במשחקים האחרונים, אין שם יותר מדי מהאנדר 23, אבל יש שם למשל את עזרובי, שהוא קיצוני, שמאלי, מעולה, שעשה לנו הרבה צרות ברבע הגמר בנבחרות הצעירות, בסופו של דבר ניצחנו, אבל יש שם את זיו זיוודזה ואת מיקאוטדזה ממץ. כבש פעמיים בחצי גמר. כן, אז אני אומר, אין שמות ממש גדולים, יש שוער, יש את קברצחליה, בוא נדבר על קברצחליה, זאת אומרת, הדמות הזו של מסי הגיאורגי. מרדונה, הם קוראים לו קברדונה. קברדונה. בירידה, מעט בשנה האחרונה, מה לעשות, אחרי השיא של השנה שעברה, ובכל זאת מביא, הוא גם כוכב המוקדמות, מביא אותם ליורו, מדינה שלמה סביבו. בוא נראה, קודם כל במוקדמות הוא לא היה מדהים, אף אחד לא היה מדהים בגיאורגיה, היו לו 4 שערים, שכולם הגיעו בסוף, שזה כבר היה כזה חסר חשיבות, ושוב, הוא לא שיחק במשחק הראשון בחצי גמר הפלייאוף, בשני שיחק והוחלף לפני הפנדלים, כי הייתה שם הערכה. העונה, מבחינת מספרים, היא די דומה למה שהיה בעונה שעברה, בעונת האליפות היו לו 12 גולים, העונה יש לו כרגע 10, אבל אין את הרגעי קסם. זאת אומרת, זה לא אותו שחקן שהיה מנצח משחקים, עושה מהלכים, ווילי סניול אמר בתקופה האחרונה, שהמטרה שלו בנבחרת זה שקברצחליה יהיה באמצע, לא באגפים, יהיה שחקן שהכל עובר אצלו, כי הוא יודע לכבוש, הוא יודע לבשל, זה משהו שחסר. אגב, לגיאורגים, נגיד איזה חלוץ, מיקאוטדזה הוא קיצוני, שעושה עונה מדהימה באמת, אחד ההפתעות הכי גדולות של השנה הזו, אבל קברצחליה זה בנוי עליו, הוא לוקח את זה עליו גם, ואני מאוד סקרן לראות אותו, אתה יודע, אני לא חושב שיש עוד נבחרת שהסופרסטאר שלה כל כך יותר גדול מאחרים, אם אתה מבין מה אני מתכוון. זאת אומרת, יש הרבה סופרסטארים, אבל הם בנבחרות טובות. הוא ממש הסופרסטאר הכי גדול של נבחרת קטנה. הנבחרת החלשה ביורו. סביר להניח. כן, זאת אומרת, אפילו האלבנים יותר טובים. קמפיין מוקדמות לא טוב. אין לה שום משחק שאתה אומר, אוקיי, היא טובה. אז מה התסריט האופטימי? להשיג ניצחון. להשיג ניצחון, אפילו לא לעלות שלב. נתחיל בניצחון. ריאלי? לכבוש. נקודה? כן. פסימי? 0 נקודות? 0 נקודות. אני הייתי אכזר פה, אבל... לא, שוב, זה די הגיוני, כי באמת אחת הנבחרות החלשות שהגיעו אי פעם לטורניר יורו. זאת אומרת, גיאורגיה, עם כל הכבוד לקברצחליה. כן, כשחשבת על ליגת האומות ועל הפלייאוף של היורו,
אז זה על נבחרות כאלה גם, שמגיעות פעם ראשונה, בזכות המסלול הקצר הזה, ולא תלויות בכלל במה שהם עשו. כן, בדרך כלל יש נבחרת אחת כזו, צפון מקדוניה ביורו הקודם. אז הנה, זו הגיאורגיה, הסינדרלה עם שן הזהב, מי חשב על זה אגב? לא, העניין הוא שאם הייתה עולה יוון, אני לא הייתי מדבר עליה נכון, כי יש לה היסטוריה ויש לה זה, אבל גיאורגיה זה פעם ראשונה, זה חלק מתהליך, ממש מסקרן, גם איך הקהל שלה יבוא. סניול גם אמר, בגיאורגיה אנשים, אין להם אמצע, זה או שהם הכי חוגגים, או שהם הכי בדיכאון, אז אתה יודע, פתאום מתחילה את הטורניר, יכול להתחבר לאיזה משחק, טירוף, יכול להיות גם שלא. נכון, עכשיו בוא נדבר על צ'כיה, שהיא הנבחרת שיש לה את הפער הכי גדול בין טורנירי יורו לטורנירי מונדיאל. היא כמעט ולא הייתה במונדיאל אף פעם. הייתה בכל היורו. אבל ביורו היא פשוט נמצאת, זה יורו שמיני ברציפות שלה. מאז שהיא עצמאית, אז כולם היא הייתה, ועושה גם תוצאות יפות, מה זה חבל על הזמן, גמר, חצי, רבע בקודם, עלתה גם מהמקום השני בבית שלה עם אלבניה, שעלתה הראשונה, פולין לא עלתה בכלל מהבית הזה, מולדובה ואיי פארו. עכשיו, זה היה בית, אם אתה זוכר, שלא קרה בו כלום. הפרשי השערים שם זה, אתה יודע, נבחרת כבשה 10, ספגה 3, אז היא כבשה 12. כן, זה בית שלוקסמבורג כמעט עלתה ממנו. לא לוקסמבורג. לא, זה הבית עם אלבניה ופולין. צ'כיה, אלבניה, פולין. 15 נקודות לאלבניה, זו הייתה הראשונה בבית. זו הראשונה, כן, בית שלא קרה בו הרבה, אבל היא צריכה בכל זאת לעשות את זה, וכשהסתיים הטורניר, אז הבנת שהמצב לא היה טוב שם, כי המאמן שלה, שלהבי שהיה שם, התפטר אחרי ניצחון. ניצחו את מולדובה 3-0, היו הרבה ביקורות, הוא אמר, טוב די, אני כאילו עוזב, ומי שהגיע בינואר עכשיו, איוון השק, שהוא סיפור מדהים, הוא עבד ב10 שנים האחרונות, אפילו יותר, במזרח התיכון, כל הקטר, איחוד האמירויות, וזה המאמן נבחרת לבנון גם. עכשיו, זו קדנציה שנייה שלו. הראשונה הייתה מאוד מוזרה. 2009, הוא נבחר לנשיא ההתאחדות הצ'כית. נשיא ההתאחדות. חודשיים אחר כך, חודש אחר כך אפילו, הוא מודיע, אני גם המאמן עכשיו, עד סוף הקמפיין. 5 משחקים. מה אתה אומר? 5 משחקים הוא מאמן, מנצחים פעם אחת, הוא עוזב את זה, אחרי זה הוא גם מתפטר מהתפקיד של הנשיא, ופתאום הוא חוזר עכשיו, כנראה זה... ממש כמו נשיא צ'כיה, זאת אומרת, הוא עושה מה שהוא רוצה. עושה מה שהוא רוצה, אז הוא חוזר עכשיו, אימן 2 משחקים, 2 ניצחונות 2-1 על ארמניה ונורווגיה, אז זו הנבחרת, אני חושב שעם המאמן הכי חדש מבין כל הנבחרות. חדש או חלש? התבלבלת? חדש אמרתי, חדש. חדש, אוקיי. זאת אומרת, הוא לא היה במוקדמות, לא היה לו אף משחק רשמי, המשחק הרשמי הראשון יהיה המשחק הפותח של צ'כיה, אבל זו נבחרת שתמיד באה ומשחקת ועושה תוצאות. בדיוק. אמרת מסורת, נגיד, דיברנו על יוון, אז צ'כיה יש טונות של מסורת, של היסטוריה ביורו, באים תמיד עם כאילו קטנים, ותמיד יוצאים יותר טוב ממה שצפו להם. יורו קודם רבע גמר. מלך השערים של היורו. מלך השערים פטריק שיק, שמגיע אפילו בכושר עוד יותר טוב ליורו הזה. מהדקה 90 ואילך. בדיוק. זאת אומרת, צריך לתת לו... אבל... אתה יודע, הוא מגיע גם עם ביטחון מהיורו הקודם, גם עם העונה הזאת, 2 יש להם, גם מאדם לוז'ק, שאומנם לא היה דמות כזו משמעותית, אבל 2 שחקנים שחווים עונה כזו. אבל זהו, אבל פתאום אתה מגיע עם חלוץ שמגיע עם כל כך הרבה ביטחון, פסיכולוגית זה עוזר המון, שאתה מגיע כאלוף, אולי גם כטרבליסט. טרבליסט, כן, יכול להיות. אבל שיק, אתה יודע, מתחיל למצות את תמיד דיברו עליו כאיזה, הכוכב הבא, שיכול לפרוח, לא ברמות של הגדולים באמת, אבל כן אחד שיכול לסחוב נבחרת, כן. בכיף שוב עד הרבע, הוא הכוכב הגדול בעצם, למרות שמי שמשחק ברמות היותר גבוהות זה סוצ'ק. כן, סוצ'ק וצופל. סוצ'ק וצופל. אלה בעצם השמות היותר... 3 מלברקוזן, גם השוער קוברש, שגם הוא שוער מחליף בדרך כלל, אז הוא גם נמצא בסגל. כן, יש את קטז'אבק מאופנהיים שעדיין אפילו הפקיע בשבוע שעבר, את קרל שלא מוצא את עצמו, אבל עדיין בגדול זו נבחרת שבנויה על היותה נבחרת חזקה, כן, לוחמת, עם 3-4 שחקנים מאוד מוכרים, וזהו. כן, ויש הרבה שחקנים מהליגה המקומית, ואתה שואל את עצמך, האם זה מספיק? אז ספרטה פראג וסלאביה פראג, ששולחות הרבה מאוד נציגים, רק בעונה הזו, ספרטה הגיעה לשמינית גמר ליגה אירופית, הפסידה שם, מה זה הפסידה? חטפה מליברפול 6 ו-5,
אם אני זוכר מדויק. סלאביה, שמינית גמר קונפרנס, גם ליגה אירופית הגיעה, הפסידה למילאן, וסלאביה זו קבוצה שהייתה ברבעי גמר אירופיים בשנים האחרונות, אז השחקנים האלה כן יכולים להתמודד ברמות האלה, זה לא אם תשלח שחקנים מהליגה האנגלית, אבל זה כן רמה טובה, וזה כן כנראה רמה טקטית גבוהה, והם יודעים לעמוד, והם יודעים לעשות את התוצאות שלהם. נבחרת, אני חושב שאף אחד לא רוצה לשחק מולה. אף פעם. בדיוק, והיא תפתח מול פורטוגל, זה יכול להיות המוקר של מאוד פורטוגל. מאוד מסקרן, אבל עדיין פורטוגל עדיפה, אבל צ'כיה הוכיחה שהיא מסוגלת לעשות דברים מדהימים בטורנירים כאלה. כן, וזה יקרה בלייפציג, שנמצאת 2.5 מפראג. זאת אומרת, הגבול של צ'כיה וגרמניה די קרוב, ואני חושב שזה יהיה משחק בית של צ'כיה. סביר להניח, כן. תחשוב, זאת אומרת, זה שעה מהגבול הצ'כי. זה גם יכול להיות משמעותי מאוד, אבל שוב, הסימן שאלה זה לגבי המאמן החדש, שתופס את הנבחרת הזו בלי כמעט משחקי הכנה. יש 2 משחקי הכנה לפני הטורניר, אז יהיו לו 4 משחקי הכנה. נורא מסקרן לראות מה הוא יכול לעשות אחרי התקופה הזו שהייתה עם שלהבי, אבל צ'כיה זה, אני חושב שאלה שאוהבים לאמר, נגיד, סוס שחור. מתקשים איתה, כן, גם קשה ללכת נגדה פתאום. זה נכון, אז אמרנו שהשנייה פה הולכת לפגוש את צרפת. כן, הראשונה בבית ד' כנראה. הראשונה בבית ד'. לא מן הנמנע שנסו לסיים פה שלישים הרבה נקודות בבית הזה. כנראה. בוא נחזור אחורה לדבר על הצ'כים הגדולים. מי הצ'כי הכי אהוב עליך? יפה, נשאלתי את השאלה הזו, התכוננתי. כן. ידעתי שהשאלה הזו תופיע. כן. ואני סאקר של שחקנים מסוימים, כאילו קשרים, קטנים, באמצע, עם דריבל טוב, שיער, עדיף שיהיה קרה. תנסה להבין. עדיף כאלה שלא חוטפים צהוב במעמדים חשובים. לא, להפך, יותר יצירתיים. תומש רוזיצקי. רוזיצקי? כן, ממש אהבתי. יפה. כן, גם היה לו את הגול במונדיאל ב-2006 מול ארצות הברית, היה לו את היורו ב-2004, ארסנל, דורטמונד. קוסם כזה, אני אוהב את הקוסמים האלה. כי אני חושב במוח שלי שגם אני כזה, אני לא כזה, אבל... כן, יש אומרים שהוא אבל חיבל לבניון בכמה וכמה משחקים, היה לפניו תמיד בהרכב בארסנל. אוקיי. אני מבין, אז זה לא לעניין מה שאתה עושה עכשיו. אז תמחק פטריק ברגר. פטריק, זהו. זה השחקן שלי, כן? פטריק ברגר. אף אחד לא אומר נדווד. דיוויד בקאם הצ'כי. אוקיי. אתה יודע, בימים שנדווד ופובורסקי רק התגלו ב-96, ברגר הגיע ככוכב כבר, זאת אומרת, הוא כבר היה מוכר, הוא היה הנער הפוסטר היפה של הכדורגל הצ'כי, גם הפקיע בגמר. נכון, הוא שחקן פחות טוב מנדווד, פחות להטוטן מפובורסקי, אבל הייתה לי איזה חיבה אליו, והוא גם לא מיצה מספיק את הפוטנציאל שלו. אבל אם אתה שואל אותי על חיבת יתר, ברגר, וגם האיש עם הקסדה, אבל זה כבר בשער. הוציאו שחקנים חבל על הזמן, יש גם חלוצים, יאן קולר וכאלה. אופטימי של צ'כיה? רבע. אופטימי של צ'כיה, זאת הבעיה, אתה יודע, לפגוש את צרפת בשמינית, זה מחבל קצת בסיכויים. אופטימי של צ'כיה זה לסיים בראש הבית, מעל פורטוגל. להפתיע את פורטוגל במשחק הראשון, אפילו עם טקו, ולנצח את הטורקים ואת הגיאורגים. זה האופטימי. פסימי, זה יכול להיות מניה דיפרסיה, זה יכול גם להסתיים ממקום שלישי ואולי לא לעלות. נכון. אני חושב שהכל פתוח מבחינתה, היא נבחרת שיכולה להפתיע ויכולה גם להתרסק, אז האופטימי זה באמת לסיים ברבע הגמר, היא לא יכולה לעלות לחצי גמר, והפסימי זה לא לעלות, והריאלי זה לעלות ולהפסיד בשמינית לצרפת. אוקיי. אז אני רוצה להקריא לך, אתה מאמין במחזוריות? כן. אוקיי, אז ככה. 1996? כן. מה הם עשו? גמר. גמר. 2000? חצי גמר. שלב בתים. שלב בתים? שלב בתים. רגע, אז מתי זה היה? ב-2004. חצי גמר. חצי גמר, סליחה. 2008? שלב בתים. כן. 2012? רבע גמר. 2016? שלב בתים. 2020? רבע גמר, לפי הרצף הזה, שלב בתים. שלב בתים. זו המחזוריות, זה עוברים שלב בתים, ממשיכים, או עפים שלב בתים. אמרת הכל, אז רגע, אז שלב בתים, אני מאמין במחזוריות. הם בשלב הבתים. צ'כיה בחוץ, סורי. צ'כיה בחוץ. בואו רק נספר לכם איפה הם הולכות לשחק, החברות. אז אמרנו כבר לייפציג, זה מחזור הפתיחה ב-17. טורקיה פוגשת את גיאורגיה בדורטמונד,
האמת, טורקיה בדורטמונד, איזה ליהוק. נכון. כן. זה גם במשחק ביתי. זה משחק בית. טורקיה בדורטמונד זה 50% טורקים ביצים, פורטוגל מול צ'כיה זה משחק בית של צ'כיה, אלו המשחקים הראשונים. גיאורגיה תפגוש את צ'כיה בהמבורג, שם לדעתי אין אף גיאורגי ואף צ'כי. וטורקיה ופורטוגל, שוב בדורטמונד. מה קורה שם? תגיד לי. מה המשחק שאתה הכי מחכה לו בבית הזה? אני טורקיה-פורטוגל. טורקיה-פורטוגל בזיגנל עידונה פארק. תשמע, כי זה ב-90% טורקים. זה גם יהיה משחק כיף, מרגיש כיף. אתה שם לב שפורטוגל יש לה 2 משחקי חוץ. ליד פראג, וליד השכונות של הטורקים בדורטמונד. היא תסתדר. אגב, משחק אחד נערך פה, גיאורגיה מול פורטוגל, בגלזנקירשן, בארנה אוף שלקה. וביקשו ממני להכין דברים על גלזנקירשן. כן. אז בדקתי, ואני יכול לחזור עם הנתונים הבאים. יש שם גן חיות מדהים, זום, הוא מכונה זום. מה אתה אומר? כן, עם חיות כזה מכל העולם, אספו שם וזה. זו בירת גולף כלשהי, יש שם הרבה מגרשי גולף. זו גאווה. באמת? כן, כמובן. קורי הפחם משחקים גולף? זה מה שכתוב, אתה יודע, אולי זה הכל טעויות. הרבה מבשלות בירה בוטיק, לא מפתיע. וכמובן שבסוף אתה מנסה לברוח מזה, אבל ההמלצות המרכזיות בגלזנקירשן זה קשור לכדורגל. יש רחוב מרכזי על שם אחד השחקנים הגדולים של שלקה בכל הזמנים, האצטדיון, המוזיאון, אז רציתי להמליץ על דברים שאינם כדורגל למי שיהיה שם, אבל מה, איך תראו כדורגל? תראה, זו כנראה העיר הכי אפורה שתערך את היורו. כן. ובכל זאת, גיאורגיה פורטוגל, במשחק שנועל את שלב הבתים, ומקביל את צ'כיה מול טורקיה בהמבורג. בואו נסדר את הבית הזה, אז פורטוגל עם 9 נקודות, בראש הבית. איך אתה אוהב לעשות את הנקודות, נו? וצ'כיה תהיה שנייה. זהו, אבל אני די בנאלי, כאילו, אני לא הולך פה על הפתעה של הטורקים. אז אני כן. אתה הולך עם טורקיה. פורטוגל ראשונה, טורקיה שנייה, צ'כיה שלישית, גיאורגיה האחרונה. עם 0 או 1? 0, נדעתי. 0, אוקיי. חבל, אתה יודע, גיאורגים לא... זהו, אנחנו עכשיו אל החידון הגדול, תוצאה להזכירכם 1-1. בואו נראה מה יקרה הפעם. בן, בבקשה. טוב, בן, שלום, קודם כל. מה קורה? אני לא הצלחתי לארגן לעצמי קבוצה הפעם. כן, אנחנו חייבים להגיד למען הצופים ומאזינים שלא באופן הדוק, התוצאה היא 1-1, ובפעם שעברה הייתה נבחרת שכנר שעזרה לך לעשות את הנקודה הזאת. בהחלט, אבל היה 4-0, זה תוצאה, זה בלתי... שווה אפילו 2 נקודות. כן, בהחלט. דור, איך קוראים לגן חיות? זום. אפילו אתה אומר, לא צריך ללכת אליו, אפשר לראות אותו מהבית. אתה יכול לתת לנו פעם באה למשימה לעיר יותר אטרקטיבית? גלזנקירשן, שטוטגרט, נשלח אותך לברלין ולמועדונים, בסדר? תודה רבה. זה האירוע שלך. אוקיי, אז אנחנו הפעם ב1-1, בדו-קרב קלאסי, חידון על בית 6 של היורו. דור, אני אתחיל הפעם איתך. כמו שאמרנו, גיאורגיה משתתפת בפעם הראשונה ביורו, ואתם נותנים לה, מבטיחים לה נטורות, נשמע מה שאתם מבטיחים לה. אז איזה מקום היא סיימה במוקדמות? אמרתי את זה כבר, לפי דעתי, רביעי, אחד לפני קפריסין, שהייתה יחידה שלא השיגה נקודות, אז זה 4 מתוך 5. 4 מתוך 5 זה תשובה נכונה, היא סיימה במקום הרביעי. בעמוס! אז סוף סוף, הנה, דור משיג נקודות, יפה מאוד. לירן טורקיה פוגשת את צ'כיה במחזור הסיום, ממש כמו שהיה ביורו 2008. אז שער דרמטי העלה את טורקיה לרבע הגמר, מי כבש אותו? יואו, דור, אמרת את זה קודם, אני לא... הכל דור אומר, הכל מתוך הפרק, הכל נלקח. שכחתי, לא. אני יודע שסלנית טונצ'אי בישל. נכון, אבל זה לא עוזר. אתה מדבר על הצמד בסוף? כן, הצמד בסוף. ריאל סוסיידד, זה הרי מצוין נותן לך. לא, אני שכחתי את השם, לא יעזור. ניהד קבצ'י. בלקאוט, כן. אתה רוצה, אתה גנבת לו את השאלה, אנחנו לא נחנך... לא, תן לו 2-0. יאללה, 2-0. אז זה אומר שבעצם עכשיו, דור יכול לסיים את זה ולנצח. מה אני יכול לעשות? פורטוגל היא הנבחרת היחידה שסיימה עם מאזן מושלם בשלב המוקדמות, נכון? האם היא הנבחרת... היא גם הנבחרת שספגה הכי פחות. היא ספגה רק 2 שערים. האם היא הנבחרת שכבשה הכי הרבה? כן, 34 שערים. אז הבעיה שאתה אומר כן, וזה נכון, אבל אתה אומר את הכמות, וזה לא נכון. 32. 36. 36. אולי אני אביא לך 2.5 נקודות, כדי שלא תיקח את זה כבר. אתה אמרת תשובה מדויקת, אבל חצויה, אז הנה... אז יש לי עוד סיכוי, אתה אומר. יש לך עוד סיכוי, הוא עם חצי.
אז לירן, טורקיה עשתה קמפיין מוקדמות אדיר. אז רגע, לא מקבל על 36 או שפחות? לא, אוקיי. נו, 2-0. לא, 2, אנחנו מתחלקים, 2.5 חצי, בסדר? טורקיה עשתה קמפיין מוקדמות אדיר, סיימה במקום הראשון מעל קרואטיה, וזה אחרי שהיא לא עלתה למונדיאל, ושבאליפות אירופה הקודמת עשתה מאזן הכי גרוע. האם זה נכון? האם היא עשתה את המאזן הכי גרוע ביורו הקודם? ביורו הקודם היא ספגה 8 שערים. ואז אתה שואל את עצמך, האם יש נבחרת שסיימה בלי להבקיע ביורו הקודם? נו, תענה לו. חכה רגע. אני שאלתי את זה. עכשיו זה השלב שבו אתה עונה לי. אני שואל את עצמי. תחשוב, מי היה יותר גרוע ביורו? צפון מקדוניה, אני לא חושב הייתה יותר גרועה. אני אומר כן. על חודו של גול, לדעתי, התשובה. אתה אומר כן, אתה אומר שהחודו של גול זה התשובה. לא, הוא צודק. הכי גרועים היו טורקיה. נכון מאוד, 0 נקודות, 8-1, לעומת 8-2 של צפון מקדוניה. יש. אבל התנופה של גורן פנדב נתנה להם לכבוש עוד שער ולהצליח להגיע לזה. אז אנחנו במצב של 2.5, 1.5, דור אתה יכול לסיים את זה. אז מתי בפעם האחרונה פורטוגל לא השתתפה באליפות אירופה? וואו, 1996. 1996. רגע, לא, כן, נכון, כן. ב-96, הם לא היו. לא, הם היו ב-96. הם היו ב-96? או 92? אני לא יודע, אתה אמרת 96, 92, 88, 2000, 2004. 92. לירן, איך אתה חי עם זה שעד הפרק הבא של יורו-טריפ, הפודקאסט הנפלא שמקדם לנו את היורו, אתה תצטרך לחיות עם התחושה שאתה בפיגור 2-1. וואו, אני לא מאמין. רגע, אין לי עוד... הוא ניצח. אין לך עוד גלגלי הזלה, אנחנו מביאים לך חצי נקודות, זורקים לך פה, אני רומד לך עם הרגליים את התשובות, אין לנו יותר מה להציע. רק להמשיך להאזין ולהמשיך לעקוב. מה קרה? בלי שחקני עבר אתה לא מסוגל? סתם. יאללה. טוב. אני רק אשאל אתכם, שאלה אחרונה. ב-96 פורטוגל הייתה? 96 פורטוגל הייתה? בטח. אנחנו רואים בבית הזה שנבחרת פורטוגל ונבחרת טורקיה, וטורקיה כמובן ישר, כשאני שומע טורקיה זה כמובן ישר מזכיר לי את אושרת עיני, הנציגתנו הטורקית. שתהיה בריאה. כמובן ברכות על העלייה של הפועל תל אביב לליגה הבכירה, אז כמובן אני ישר חושב על זה ואומר, אוקיי, מתוך נבחרות הבית, פורטוגל היא הנבחרת הכי גבוהה בדירוג פיפה, כמובן. מי הבא אחריה מהנבחרות? בנשים. בנשים, כן. גיאורגיה כמובן. רגע, סליחה, אתה אומר שפורטוגל בנשים גם הכי גבוהה? לא, הכי גבוהה מתוך הנבחרות של הבית, לא מקום ראשון. כן. עכשיו, מי הבא אחריה? בנבחרות נשים. ללא ספק גיאורגיה. ללא ספק גיאורגיה. כי אתה מכיר את השחקנית? לא, כי אנחנו ישבנו עם אושרת בבית קפה בדנקן דונטס. כן, והיא דיברה על קוורצחלית. קוורצחלית ותזזית. זאת התשובה נכונה? לא, זה גם נורא בעיה, כי כל השמות גם נגמרים בשמות של נקבה. אני לא יכול להוסיף, איך אני אומר דרסיליה בנקבה? זאת התשובה נכונה? לא יודע, זו התשובה שלו, לרוב זה לא אומר שזו התשובה נכונה. מה התשובה שלך? אני לא חושב שאף אחת מהנבחרות שאינה פורטוגל הופיעה ב... לא, הוא דיבר על דירוג. דיברת על דירוג פיפה. בסדר, אני יודע, זה קשור. אני לא זוכר אותן בטורניר גדול. טורקיה קשה לי להאמין, בגלל שהיא לא חובבת הצלחת נשים. צ'כיה, תחשוב צ'כיות בכדורגל. מה, זה נשמע טוב. צ'כיות יותר כדורסל. יותר כדורסל? אז גיאורגיה? אנחנו הולכים על גיאורגיה? טוב, יאללה, גיאורגיה בגדול. גיאורגיה בגדול, אז אני אגיד שגיאורגיה היא מדורגת מקום 124 בדירוג. יש. בטח ליד... לא, אז צ'כיה, נו, מה יש לך? צ'כיה, מקום 30. ברור שצ'כיה, מה אתה עושה? גרמת לי להאמין. איפה טורקיה, אגב? איפה טורקיה? 62. בסדר. אז בפרק הבא אנחנו נעבוד על זה. אנחנו בעד הגיאורגיה. אני צריך לבדוק את הנתונים האלה. אני אדבר עם החבר'ה שלי בגיאורגיה. יפה, תמיד זה הדרך הנכונה, לפקפק בנתונים. ככה זה עובד אצלנו במדינה. חברים, תודה רבה, בן. אנחנו נחזור חזקים יותר לבתים האחרים, נעשה מהפך, נביא את... עוד מעט הבית של אנגליה, נו, הכל טוב. כן, בדיוק. יגיע מתישהו. בן, תודה. תודה לכם. דור, תודה. תודה רבה. ביי.